The Interfaith Encounter Association works to promote sustainable coexistence in the Holy Land through interactive interfaith dialogue. In our work, we support the formation and maintenance of ongoing groups for interfaith encounter, in which friendly relations are built between the different communities while acknowledging and respecting their distinct identities. Here is the story of the group that brings together the Jewish community of Karmiel and the Muslim community of Majd-el-Krum. اسمي نجيب السرحان عمل مديرة مدرسة ابتدائية في مجد الكروم في دولة إسرائيل أنا عربية مسلمة أعمل كمركزة لسيدات قياديات في مجال السلام والتعايش نحن نعمل من أجل بناء مستقبل جيد ينتمي الطلاب فيه والأولاد لموضوع السلام وإن شاء الله يحل السلام على دولة إسرائيل والدول الأخرى المجاورة اسمي أسنات أغام دفنا منعيلة بتسفر קלנית בקרמיאל, מרכזת את הפרויקט של דו-קיום בין מוסלמים ויהודים בגליל לשכנות טובה. מג'ד-אל-כרום היה שלט על הדרך, בדרך הביתה לקרמיאל. לפני כן לא נכנסתי לכפר. כשהתחלנו את הפרויקט הזה, לא רצינו לעשות וי על הדו-קיום. רצינו באמת לגעת ברבדים המשמעותיים של החיים, בקבוצות האמיתיות של מבוגרים שמחנכים לדו-קיום ואחווה בין-דתית. מקור השם של מג'ד-אל-כרום ושל כרמיאל הוא בעצם נגזר מאותו השורש. מגד הכרמים זה מג'ד-אל-כרום. מגד הכרמים זה אומר השמן הטוב ביותר שאתה מפיק מעצי הזית. וכרמיאל זה כרמיאל, ובעצם הכל יוצא מאותו המקום, הכל מובט מאותו המקום, שזאת בקעת בית כרם. היו הרבה קשיים בהתחלה. יש הרבה סטריאוטיפים, יש הרבה חומות נפשיות. הייתה לנו מורה שעברה על כביש עכו צפת בזמן האינתיפאדה וחטפה אבנים כשהיא נסעה עם ילדיה. כל הזמן הסתכלתי מעבר לכביש לבתים המתוכננים בצורה יפה. מאוד מאוד רציתי לדעת מה מתרחש שם. זה עניין אותי. הם פה ואנחנו פה, ואף אחד בעצם לא חשב לאיזה הישגים מדהימים אפשר היה להגיע אם לא היה את הסכסוך הזה. זמן הסלם! זמן הסלם! הפרויקט הזה נולד בעצם כיוזמה בגלל אירועי אוקטובר 2001. היה ברור שאסור שתופעה כזאת תהיה פעם נוספת ומוכרחים לדבר עם השכנים שלנו. עכשיו אני אומר, הפרויקט נולד, מהרגע הראשון לא דיברנו על פרויקט, מהרגע הראשון דיברנו על זה שנוכל להיות תוכנית שנמשכת הרבה זמן, מקיפה הרבה מאוד חוגים של תלמידים ושל אנשים בכל מיני מגזרים דרך. חששתי שאנחנו נפגש, נדון ונתאם, וכל זה ללא פירות.
מצב מאוד מביך, הייתה הססנות, כל אחד היה עם הצד שלו. בהתחלה הרגשתי קצת עם התלמידים שלא הבינו מה זה דו-קיום, אבל לאט לאט שהייתה הרבה פגישות, הרבה פעילויות משותפות בין שתי התלמידים, בין שתי בתי הספר. انا احبك كيف فضيت لما قلت اتخبرتي وشي احنا جايين هون عشان ناكل مناقيش وعشان نكيف عشان نعمل تجارب שם היק, ההיכרות הבין-דתית, הפעילות סביב נושאים דתיים שבעצם הם משותפים, יכולים לקרב בין הישראלים, בין היהודים ובין המוסלמים. וזה חשוב לבדוק ולראות שיש יותר משותף מאשר שונה. בריאת העולם. בסיום סיפור בריאת העולם אנחנו שומעים על בריאת האדם. בצלם אלוקים נברא האדם. הדבר הבסיסי באדם זה בהיותו נברא בצלם אלוקים, וזה דבר שמשותף לכל אדם באשר הוא אדם, מכל אומה ומכל לשון. ולא מבדילים בין מוחמד למשה רבינו, לישוע המשיח, לאברהם אבינו, לנוח, לאף אחד מכל נביאים עליהם שלום, אנחנו לא מבדילים בין אחד לאחד. ילדים תוך רבע שעה נגיד היו ביחד. וזה המטרה שלנו, שהילדים הגיעו למה שאנחנו היינו תמיד תמיד שואפים. חשוב לי שהילדים יכירו את האחר, יכירו את השכנים מעבר לכביש, יכירו אותם ברמה האישית, ברמה האנושית. היום אני שלמה עם עצמי שהיא רואה את התלמידים שלנו בשיתוף פעולה מלא עם התלמידים מכרמיאל. פשוט הם משחקים, מטיילים, לומדים ביחד, וזה נותן לי סיפוק נפשי. ואנחנו מורות ומנהיגות בבית הכרם, אני חושבת שאנחנו כאילו האור בחושך. אנחנו נחנך את התלמידים שלנו והבנים שלנו
דור חדש שיאמינו בשלום כמו שאנחנו האמנו בשלום. יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. סלם עלינו ועל כל העולם, סלם, סלם, סלם. ועוד לחיינו ועוד לימינו נשיר בקולנו, הזמן כסלם, הזמן כסלם, הזמן כסלם, אחלם כסלם. אנחנו הילדים של המדע רוצים לגדול בשקט, אחת ששרה בערבית יותר טוב ממני, ואני חושב שדרך האומנות, דרך המוזיקה אפשר להגיע לראש או ללב, דרך הכי קצרה. סלם! קלני! קלני וסלם! לא הייתי רוצה שזה יישאר בגדר פרויקט. השאיפה שלי, שאלה יהיו החיים הטבעיים שלנו, שיהיו לנו יחסים טובים עם השכנים המוסלמים. וערביי ארץ ישראל, ולזה כולנו מתפללים. רציתי שנהפוך למדע שיהווה כדוגמה אישית לכלל בתי הספר, גם לכלל שני העמים. לא יעזור לנו כלום. אנחנו כולנו חיים בבקעת בית קרם. כולנו נוסעים על הכבישים של הבקעה הזאת, אנחנו נושמים את האוויר של הבקעה הזאת, ואנחנו שותים את המים של הבקעה הזאת. אנחנו נחיה פה, אנחנו חייבים לחיות פה בדרך הטובה ביותר שאנחנו יכולים לפחות להבטיח לילדים שלנו. ולכן החינוך זה הערוץ המשמעותי שעליו צריך להשפיע ובו להשקיע. חלום שני ש... להצליח במה שנחשבו בו הפוליטיקאים. פשוט מאוד לעשות שלום בגליל. With our culture and creed. Let there be no more wars or bloodshed between Arabs and Israelis.